נמשיך קצת את הנושא שהתחלנו אותו שבוע שעבר בהלכות בורר, סימן שי"ט. יש תשובה מעניינת בספר של הרב אלישיב, קובץ תשובות. יש שם שאלה שהוא נשאל מחתנו הגאון רב חיים קניבסקי, זכותו תגן עלינו. הוא שאל אותו, הרבה פעמים קורה שאנשים תוך כדי אכילה נופל להם לכלוך לזקן, של זקן ארוך, נפל לו לכלוך, הוא רוצה ביד להוציא את הלכלוך, האם יש בזה איסור בורר או לא? זו שאלה ששאל הגאון רב חיים קניבסקי את חמיו הרב אלישיב. ענה לו הרב, אין בזה איסור בורר כלל ועיקר. למה לא? זה פסולת מאוכל, לכאורה. למה? מכיוון שמה שהוא מוציא זה פסולת, הזקן זה האוכל, כי הוא רוצה שזה יישאר נקי, זה הרצוי, ומה שהוא מוציא זה מה שלא רצוי, אז זה הפסולת. לכאורה זה פסולת מאוכל, שאפילו ביד לכאורה יש מקום לאסור את זה. ענה לו הרב אלישיב, מותר לכתחילה, והביא לו לזה שתי ראיות. ראיה ראשונה, יפה מאוד, סימן שין בציף א' על המעיל, שם כתוב ברמה, אדם שנפל לו נוצה על הבגד, לקחת הנוצה ולזרוק אותה, מותר, כן, לא בגדים שלנו, שזה פשוט שמותר, אפילו בגד של פרווה, אפילו אחרי, מותר להוציא לזרוק. למה? זה לא דומה לבגד חדש, שחור, שנפל עליו טל, שם כתוב שאסור לנער אותו, משום מלבן, למה? שם הטל נספק בבגד. לכן כשאתה מנער אותו יש בזה איסור מלבן, אבל פה שזה רק נמצא למעלה, כיוון שזה לא נספג ממש בבגד, זה כאילו גוף נפרד, להוציא אותו מותר לכתחילה, כך מסביר המשנה ברורה שם במקום. לכאורה, טוב, איסור מלבן אין כאן, איפה הלך איסור בורר? תודה. אלא ודאי אתה רואה שכיוון שזה לא מעורב בפנים ממש, אין בו איסור של בורר, וכבר אמרנו שזה כלל גדול בהלכות בורר. כל האיסור זה דווקא כשהפסולת והאוכל מעורבים אחד בשני, כמו הדוגמה שהבאנו עם הגרעין של הלימון שהתערב בתוך סלט ירקות קצוץ, שם זה ממש תערובת, לכן אסור להוציא אותו, מה שאין כן בעניין הזה. הרב, שנייה, זה גם כן מותר לנער, זה שוב פעם, זה לא בלוע אותו דבר על הזקן, זה לא נחשב תערובת, אז גם פה, שוב פעם, זה לא נחשב תערובת. אין סחיטה, סחיטה בשיער זה דרבנן, אבל שוב פעם, זה כן, שיפה. טוב, עכשיו ככה, יש ראיה נוספת שהביא לו הרב אלישיב, בשינטט זיין סיף טט, שם גם כן הלכה ידועה, לגבי אדם שמפלק אליו, דיינו בזמנם, הם היו מתקלחים פעם בשבוע, אז היה מצוי כינים, יפה, הכינים האלה גם היו עוברים לבגדים, אז הוא צריך לנקות את הבגדים, אז יושבים, מוצאים את הכינים מהבגדים, אז כתוב שמה שמבגדים אסור להוציא כינים, למרות שכינה מותר אפילו להרוג אותה בשבת, אבל בבגדים מצוי גם פרושים, אז שמי יבוא להוציא פרושים, אסור גם להוציא כינים, אבל בראש לא מצוי פרושים, שם יש רק כינים, לכן מותר לכתחילה להוציא מהשערות של הראש את הכינים, וגם כן כינים מותר להרוג אותם בשבת, זה הלכה ידועה. אז אומר, אתה רואה מפה שאין בזה איסור בורר בשבת, למה? מהסיבה הזאת שהזכרנו, מכיוון שזה לא נחשב תערובת, אומר הרב אלישיב, זה כמו שמותר לשטוף כלים בשבת. אתה לא אומר שהלכלוך שנמצא על גבי הצלחת זה בורר, אתה מוציא פסולת מאוכל, למה? כיוון שזה לא תערובת, אם כן, הוא הדין גם בנידון דידן לעניין הזקן, שמותר להוציא לכלוך שנפל על הזקן, כל זה סבא מעתיק להלכה בחזון עובדיה. המשנה ברורה בכף החיים כותבים כאן עוד הלכה, אמנם הלכה פשוטה אבל היא מצויה, לגבי פירות שנפלו על הרצפה, פירות, קטניות, והתלכלכו והתערבו יחד עם אבנים, חול, צרורות, צריך להיזהר, כשאתה מרים אותם, להוציא את האוכל מתוך הפסולת.
ולא להפך, בשביל שלא יבוא לעבור על איסור דאורייתא, אבל כאן צריך להקפיד בשלושת התנאים, דהיינו אוכל עם פסולת, ושיעשה את זה רק ביד, על מנת לאכול לאלתר. אותו דבר שיש לי פירות, חלקם מאופשים, חלקם לא, קנית בשוק סלסלה של פירות. הפירות האלה שמת אותם במקרר, שכחת אותם. חלק מהפירות במשך הזמן מתקלקלים. עכשיו נזכרת בשבת, קניתי לפני שבוע פירות. אתה מוציא אותם, גם פה, צריך להיזהר בכל דיני ברירה, פירות, זה נחשב לתערובת, אם יש שתי מינים, כן? שתי מיני פירות, או אפילו במין אחד, ברגע שיש פירות מעופשים, מקולקלים, אז אפילו במין אחד זה נחשב לבורר, נראה את זה לכמן, ולכן צריך להיזהר, להוציא את הטובים מתוך הרעים, ורק ביד על מנת לאכול לאלתר. מה זה? אז זהו, זה... יפה, אז זה בעיקרון בפירות קטנים. פירות גדולים, אז זה... יש במנוחת תאווה, הוא מחלק ביניהם. הוא אומר, פירות גדולים לא, אז פירות קטנים, שם יש את הדין הזה של ברירה. זה דבר... כן, בגדולים יותר קל. יש לו תפוחים, יש תפוח רקול, בוא נוציא אותו אם הוא רוצה... תפוח, אז זהו, זה תלוי בקטנים או גדולים, בקיצור, זה ההבדל. גדול, אין זה בעיה. אם זה רקוב, רוצה להוציא את החץ שהטוב. או, תפוח ש... או פרי אחר, שחלק ממנו רקוב, חלק טוב, אז לחתוך את החלק הרקוב כדי לאכול אותו מותר, זה כמו קליפה של פרי, שמותר לי להוציא פסולת מאוכל כדי להגיע לאוכל, אותו דבר גם פה, בזה לא שייך דין ברירה. מה זה? גרף שרי. גרף שרי, זה דבר מאוס. כן. טוב, יש עוד מחלוקת באחרונים, אדם שרוצה לברור, אבל מה, הוא מקפיד על כל תנאי ברירה, או עושה אוכל מפסולת על מנת לאכול לאלתר, אבל עושה את זה בכף או מזלג. האם זה נחשב בורר בכלי, או שזה נחשב לברירה ביד? יש משנה ברורה בסעיף קטן מסמך ב', הוא כותב שברירה על ידי כף, זה נחשב לברירה בכלי וזה אסור. הוא מדבר שם על החלב של פעם, שהיה נהיה למעלה שכבה של שומן. הוא עכשיו רוצה להוציא את השכבת שומן הזאת על מנת לאכול לאלתר. הוא יאכל את זה או שהוא יאכיל לאחרים. אבל מה הוא מוציא את זה עם כף? אומר המשנה ברורה אסור. זה נקרא ברירה בכלי כי בכף זה נחשב דרך ברירה בדבר הזה. כי גם ביום חול... כשאתה מוציא את השומן, איך אתה מוציא את זה? לא בידיים, על ידי כף. אז הוא אומר, אכן בשבת זה נקרא ברירה בכלי, ואסור, כך כותב המשנה ברורה, מה יעשה? תוציא ביד. רק בורר ביד, אמרנו שלושה תנאים, ביד, אוכל מפסולת, על מנת לאכול לאלתר, זה מותר, זה משנה ברורה, סעיף קטן סמך ב'. אתם מסתכלים על זה מוזר. זה נקרא בורר? לא. גזן בתוך המרה. השנייה. אתה מסתכל על זה בצורה מוזרה, כי למעשה אנחנו לא פוסקים כך. בחזן עובדיה, סבא כותב להתיר, הוא מביא הרבה אחרונים שהתירו את זה בלכתחילה. למה? יפה. הם סוברים שהמשנה ברורה, למה אסר את זה? המשנה ברורה דימה את זה לקנון ותמחוי. למדנו שבוע שעבר, נפה הוא כבר מי שבורר בהם, זה איסור דאורייתא. קנון ותמחוי, שזה לא כלי שדרך לברור בו, זה איסור דרבנן, כי זה דומה לנפה וכברה. המשנה ברורה שאסר זה איסור דרבנן, בכף. שהוא אסר זה איסור דרבנן, למה? הוא טוען, זה כמו קנון ותמחוי, שזה דומה לנפה וכברה ואסור. אבל, חזון עובדיה מחלק, אומר מה פתאום? קנון ותמחוי זה כלי ברירה. אלא מה? אין דרך לברור בהם. אבל זה כלי ברירה. מה זה קנון ותמחוי? אמרנו שבוע שעבר, צינור, חלק העליון זה פתוח, החלק התחתון שלו קצת יותר סגור, ואתה שם שם את כל הקטניות עם הפסולת ומנער. שם זה כלי ברירה, אבל מה? אין דרך לברור בו, לכן זה רק איסור דרבנן. לכן זה דומה לנפה וכברה. אבל מזלג וכף זה כלי ברירה? אתה שייך לקרוא על זה שם של כלי שנועד לברור בו? מה פתאום? למה נועד המזלג והכף? זה במקום היד שלי, במקום לאכול בידיים ולהתלכלך. אז אמרו, אז נתנו לי כף או מזלג. יפה, אז אם כן, זה יד האריכתה שלי, זה לא כלי ברירה.
יד האריכתא, אם כן יש לו דין של יד, אם יש לו דין של יד, מותר לברור בו בלכתחילה, אם זה אוכל מפסולת, על מנת לאכול לאלתר. זה פסק שכותבים אותו בכמה מגדולי האחרונים, אם זה גלטל, קצות השולחן, חזון איש, המנחת יצחק, שמירת שבת ועוד. הפסק הזה של החזון איש, אמרנו שהוא גם פוסק כך, והוא מקיש את זה להלכה אחרת, והוא אומר כך, יש לנו הלכה ידועה, בשבת, אחד הבעיות העיקריות שיש לנו עם מלאכת בורר, זה לאכול דגים ועופות בשבת. דגים ועופות, אתה רוצה להוציא את העצמות מתוך האוכל. יפה? יש הרבה אחרונים שסוברים, שיש בזה איסור דאורייתא של בורר. כך דעת המאמר מרדכי ועוד, שזה איסור דאורייתא, כי זה פסולת מאוכל. אם זה פסולת מאוכל, גם אם אתה עושה את זה ביד על מנת לאכול את הדג לאלתר, זה אסור. אבל מה? ההלכה, לא, לא, אז הם סוברים, לא, אז אומר, כיוון שאתה יכול לקחת את הדג מהעצם, אז לכן הם סוברים שזה אסור. למעשה אנחנו לא פוסקים כך, למעשה יש ביאור הלכה שמעריך בזה לכמן, יש גם בחזון עובדיה מעריכים בזה, והתירו את הדבר הזה. מנהג העולם להקל בזה, יש כמה וכמה צירופים להקל בזה, ויש למשל את רבי יעקב אבולעפיה, הוא סובר שבורר פסולת מאוכל בשעת אכילה, מותר בלכתחילה, אם אני לא עושה את זה בכלי, עושה את זה ביד, שעת אכילה זה דרך אכילה, לא דרך מלאכה, ולכן זה מותר. יש עוד כמה סימוכין, לכן למעשה מנהג העולם להתיר, ואנחנו מתירים את זה. אבל החזון איש מחמיר בזה. אז איך החזון איש נקים אוכלים עופות בשבת? איך אוכלים דגים בשבת? אמר החזון איש, אתה צריך לתפוס את העצם של העוף, יד אחת, שתי, כן, אוכלים בשתי ידיים, יד אחת אתה תופס את העצם, יד שנייה עם המזלג, אתה תוכב אותו בתוך הבשר של העוף, ומושך את הבשר של העוף אליך. המעשה הזה נקרא ברירת אוכל מפסולת, כי משכת אליך את האוכל, וזה ביד. למה החזון איש אומר? כיוון שזה מזלג, זה יד האריכתא, זה נחשב. אז זהו, אז זה חזון איש, נקים, אוכלים עוף ודג בצורה כזאת, מושכים את האוכל, את הבשר מתוך העצמות ומשאירים את העצמות כמות שהם. למה כל זה? כמו שהסברנו, מכיוון שזה נחשב לידה אריכתא וידך זלגמור. כל דבר שאני עושה אותו עם כף או עם מזלג, ההלכה היא שאין בזה איסור ברירה. אז אם כן, אצלנו בעופות אנחנו לא צריכים לאכול בצורה שכזאת. אמרנו, הפוסקים שלנו התירו את זה, אפילו לאכול, להוציא את העצם מתוך הדגים, מתוך העופות, אין עם זה בעיה. אבל בגדול, אני הבאתי את ההלכה הזאת בשביל שנראה את הדוגמה הזאת של מה זה נקרא יד האריכתא, שהדבר הזה מותר בלכתחילה. מה זה כרוב? כרום של השומן, או, תלוי, יפה, זה יד האריכתא. אם אתה עושה את זה על מנת לאכול, היום בזמננו, אני לא בטוח שבן אדם שמוציא שומן, מוציא קרום, זה על מנת לאכול, בדרך כלל זורקים את זה. יפה? כמו קליפה. אז אתה רוצה לדמות את זה לקליפה, כי זה מפריע לי. זה הכי טעים. אפילו לפני 50 שנה שהיה את זה. מה זה הכי טעים? אתה אוכל את זה? אתה שותה את זה? אם אתה שותה את זה, עוד יותר טוב. אוקיי. אולי היה שמנת או אשל, למעלה איזושהי רבה קטנה של השומן של ה... אוקיי, אז מי שאוכל את זה אין שאלה בכלל. אז האוכל מפסולת ביד, אפילו שאתה עושה את זה בכף, על מנת לאכול לאלתר מותר. אבל כשאתה עושה את זה על מנת לזרוק, אז זה... פה זה כבר פסולת מאוכל. אז אם... אז אם זה יוצא עם קצת חלב... יפה, אז זה ודאי שאין שאלה, זה אפשר. אבל לכאורה זה כמו קליפה. כיוון שאני לא יכול לגשת לחפץ בלי זה, כמו קליפה, אבל בפועל, כיוון שזה יוצא עם קצת מהחלב, אז אם כן אין בעיה, גם אם אתה רוצה לזרוק אותו, אפשר. טוב, עכשיו ככה. גרעינים של לימון, אתה מתכוון. מלון, יפה. מי החזון יש ניקים? אז אני לא יודע, לא בקיא בזה שלהם, אבל גרעיני לימון בעיקרון האחרונים כתבו שאין עם זה בעיה, את הגרעינים מותר להוציא, כי זה בדיוק כמו קליפה, כמו קליפה חיצונית,
זה כאילו, אה? הם לא יודע, יכול להיות שהם חותכים את זה עם הגרעינים ומוציאים את זה בפה, אני לא יודע, זה צריך לשאול אותם. טוב, עכשיו ככה, יש תשובה של הבן איש חי בעירב פעלים בחלק א' סימן י' ב', הוא דן בדבר מאוד מעניין, אדם שעבר על איסור בורר, דיינו, הוא ברר אוכל מפסולת ביד, אבל איפה הוא נפל? הוא עשה את זה על מנת להניח, זאת אומרת, הוא לא עשה את זה 5 דקות לפני הסעודה, עשה את זה שעתיים לפני הסעודה. ברר באיסור, אתה בא אליו, אתה אומר לו, מה אתה עושה? זה מלאכת ברירה. אז אומר, וואי, שכחתי. אז מה עושים? לכאורה יש לי עצה בשבילו, שיוכל עכשיו לאלתר, ואז הוא תיקן לכאורה את מה שהוא עשה. הרי היה לו פה שתי תנאים טובים, נכון? הוא עשה אוכל מפסולת, ועשה את זה ביד. הבעיה שלו הייתה שהוא לא עשה את זה לאלתר, נכון? אז אומר לך, הבעיה, אני עכשיו יישב ויכול את הכל גם, אם צריך. יעזור או לא יעזור? כמובן שאת המעשה הוא כבר סיים. גמר להכין את הסלט, את אני יודע מה הוא עשה את זה, סיים. אומר הבן איש חי, לא יעזור כלום. גם אם יושב לאכול את כל הסלט, יש לנו כלל בשבת, מלאכת, מחשבת, עשרה תורה. זאת אומרת, אני מסתכל בשעת מעשה, איפה היה המחשבה שלו. וכמה שמחשבתו הייתה על מנת להניח, נגמר הסיפור שלו, הוא עבר על איסור דאורייתא, ואין לו תקנה. נפקא מינה בזמן הזה, שהבן אדם הזה צריך תשובה וכפרה. זה הלכה ברורה. מה זה? שנייה, אם האוכל נאסר או לא, נראה את זה לכמן שבגדול, אנחנו פוסקים שהוא לא נאסר, נכון? זה לא דעת הבן איש חי, אבל בגדול כן. טוב, אז זה במקרה כזה, שהוא ברר על מנת להניח, אין לו תקנה, נגמר הסיפור שלו. הבן איש חי דן שם עוד דבר, במקרה הפוך, הוא עשה הכל כמו שצריך, לפי 3 התנאים, אוכל מפסולת ביד, אמת לאכול לאלתר, סיים, אשתו באה אומרת לו, מה עשית סלט? הכנתי כבר חי סלט עם מה, לא צריך את זה, עזוב. את זה נוציא את זה בסעודה שלישית. זאת אומרת, אחרי שהוא גמר, הוא רוצה לעשות את זה לסעודה הסמוכה. אבל בסופו של דבר, הוא הניח. טוב או לא טוב? מה? בשעה שהוא חתך, בשעה שהוא עשה את המלאכה, זה היה ביתר. היה למחשבה טובה. אבל המעשה בפועל שהוא עשה, בסוף, הוא הניח את זה. טוב או לא טוב? מה? אין בעיה? למה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שם ברכה, ברכה זה סיפור אחר, שבת וברכות זה לא דומה. שבת מלאכת מחשבת עשרה תורה, זה מסתכלים מה הייתה דעתו בשעת עשיית המלאכה. ברכות זה סיפור אחר, זה כלל מיוחד רק לשבת. במקרה מה שאתה אומר זה אותו דין, אבל זה הגדרות אחרות. טוב, התשובה היא כך, המסקנה של הבן איש חי שהוא עשה איסור, אבל מה? זה לא איסור דאורייתא, זה רק איסור דרבנן. אתה שאלת, אנחנו שאל, לכאורה אמרנו מלאכת מחשבת עשרה תורה, אתם אמרתם טוב לכאורה, נכון? ובכוונתו בשעת המלאכה הייתה טובה על מנת לברור לאלתר, אז למה הוא עבר פה על איסור? הבן איש חי מביא בית יוסף שמשמע ממנו שיש בזה איסור, אז הוא תמה על הבית יוסף, ובית יש אחרונים תמאים וחולקים על הבית יוסף, ומה פתאום? מלאכת מחשבת עשרה תורה. לכן דעתם של עלי הרבה פרי מגדים שאין פה שום איסור, אבל מה לעשות שממרן משמע שזה אסור, אומר נכון מלאכת מחשבת עשרה תורה, ופה אין, המחשבה שלו הייתה טובה, נכון, זה מהתורה, אבל מי דרבנן, כיוון שבפועל הוא הניח את זה, הוא עבר על איסור, זה חידוש שמחדש הבן איש חי. הבן אומר חלק י' חולק עליו, אומר מה פתאום, אין לו איסור דרבנן, לא שום דבר, מלאכת מחשבת עשרה תורה, וגם חכמים לא אסרו את זה, ולכן במקרה כזה, שהוא ברר על מנת לאכול לאלתר, ובסוף הניח, לא עבר על שום איסור, ולא צריך תשובה בכפרה, הוא מביא טל אורות שכתב את זה לידיעה, והוא מביא לזה ראיה גם משולחן ערוך, סימן שינטת זין, סעיף וב. והוא, שם מדובר על צדה של צבי, זה הלכה ידועה. הבן אדם, יש פה בחדר צבי,
בא בן אדם, ישב בפתח, בסדר? עבר על איסור של צידה או לא? מתכוון לתפוס אותו. אוקיי, בסדר, עבר על איסור צידה. בא חברו, ישב לידו. שנייה, בשעה שהוא ישב, השני, עבר על איסור או לא? למה? לא, לא, הראשון יושב, בא השני, יושב לידו, חברו אותה. צריכים לדבר. בסדר? השני, בשעה שהוא התיישב, עבר על איסור? לא. למה? הצבי ניצוד ועומד, יפה מאוד. אחרי שתי דקות, הראשון קם והלך, והשני נשאר לשבת. אומר מרן, הוא לא עבר על איסור צדה, לא דורית, לא דרבנן, שום דבר. למה? יפה. מתי הוא עשה את המעשה? כשהוא התיישב. וכשהוא התיישב, לא היה שום איסור, אז אין פה מעשה של צדה. אומר המשנה ברורה, למרות שכשהראשון קם והלך, השני כוונתו הוא יושב פה לשם צדה. אפילו אחר הוא לא עובר על שום איסור. למה? כי אנחנו, מה שהתורה אסרה בשבת, לעשות מלאכה, לעשות מעשה. ובשעה שהוא עשה את המעשה, כשהוא התיישב, לא היה כלום, אז אני הולך אחרי המעשה, אני לא מסתכל על התוצאה. ולמרות שעכשיו כוונתו לשם צדה, אין פה שום איסור. מכאן סבא מביא ראיה גם לנושא שלנו. ברגע שהוא ברר, הוא עשה את המעשה, כוונתו הייתה טובה, הכל היה בסדר, אז אפילו שבתוצאה בסוף הוא השאיר את האוכל לסעודה הבאה, אפילו אחרי אני מסתכל על המעשה, ולכן במקרה כזה לא עבר על שום איסור, אין שום בעיה בדבר. עכשיו נעבור לשאלה ששאלתם. אדם שברר באיסור בשבת, האם המאכל מותר או אסור? אז מה שיש לנו בשולחן ערוך, בשינוי תחת סעיף א', זה הלכה ידועה לאדם שמבשל בשבת. מרן כותב, מי שמבשל במזיד, אז אסור לו עולמית, ולאחרים מותר רק במוצאי שבת. ומי שבישל בשוגג בשבת, אז בין לו בין לאחרים בשבת אסור, מוצאי שבת מותר לכולם, בין לו בין לאחרים. הרמה שם מוסיף, שהוא הדין לכל המלאכות בשבת, זה אותו דבר בדיוק. מכוח זה, גם הפרי מגדים, גם הבן איש חי פוסקים, שמלאכת בורר זה בדיוק אותו דבר כמו מלאכת מבשל, שוגג, מזיד, הכל אותו הדין. אבל זה לא מוסכם. המשנה ברורה בבירור הלכה, וגם סבא בחזון עובדיה, הם מחדשים שיש הבדל בין בורר לבין מבשל, ובבורר ההלכה היא שהמאכל מותר. בגדול, המאכל מותר, זה לא דומה למבשל. ומה? לא, בורר זה דאורייתא. אני מדבר על מקרה הכי גרוע, הוא ברר פסולת מאוכל. מי שבורר פסולת מאוכל, דאורייתא. אפילו שעשה את זה ביד, על מנת לאכול לאלתר, זה לא משנה. בורר פסולת בשבת זה דאורייתא. אפילו אחרי מותר. או יפה מאוד. אז יש שתי חילוקים בין בבשל לבין בורר. חילוק ראשון, בבורר לא אהנו מעשיו, במבשל אהנו מעשיו. זאת אומרת כך, מבשל בשבת, אין שום אפשרות לבשל בשבת לבן אדם בריא. יש אופן שיהיה מותר לבשל בשבת לבן אדם בריא? אין דבר כזה. לכן, כשאני הלכתי ובישלתי בשבת, בשביל בן אדם בריא, אסור לו לאכול את זה כי הוא נהנה ממלאכת איסור. האיסור שעשיתי הועיל בעוף הזה, ואתה נהנה ממלאכת איסור בשבת, לכן זה אסור. אבל בבורר, נכון שבררתי פסולת מאוכל, אבל כיוון שהייתי יכול לברור את זה ביתר, הייתי יכול לברור אוכל מפסולת ביד על מנת לאכול לאלתר, נמצא שלא אהנו מעשיו. זאת אומרת, כשאתה אוכל את זה עכשיו, אתה לא נהנה ממלאכת האיסור שעשיתי, כי גם בלי מלאכת האיסור, היה אופן שהייתי יכול לעשות את זה ביתר, נמצא שאין פה הנאה כל כך ממעשה איסור, ולכן כאן הדבר הזה מותר. זה חילוק ראשון. חילוק שני, לא נשתנה גופו. זאת אומרת, במבשל הגוף שלו השתנה, עוף מחי, על ידי הבישול הוא נהפך להיות מבושל, אז זה השתנה גוף הדבר. אבל כאן לא השתנה גוף הדבר, האיסור נעשה חיצוני. זאת אומרת, האוכל היה אותו אוכל שהיה, אותו אוכל שנשאר.
הקיה האוכל לפסולת מעורב, והפרדתי אותם, אבל האוכל בעצמותו לא השתנה. זה לא בישול שגוף האוכל השתנה, ולכן כאן אין, זה לא דומה למלאכת של מבשל בשבת, והדבר הזה מותר. אלא מה? עדיין, או יפה, יש הדוגמה של הרטב"א והרשב"א, הם מדברים בהוצאה מרשות היחיד לרשות הרבים. בחפץ שיצא מרשות היחיד לרשות הרבים, הביאו לי את זה לפה. מותר לי לאכול את זה או לא? הם כותבים שמותר, למה? כי לא השתנה גוף הדבר. זה איסור חיצוני שנעשה בו, על זה לא גזרו חכמים. מכאן יש תשובה בחוות דעת לגבי חיילים שהביאו להם אוכל בשבת. יפה, אז סבא מתיר את זה בדיעבד כשאין לו אוכל אחר. בין השאר הוא מסתמך גם על העניין הזה. אם כן, גם לגבי בורר, שוב פעם, לא השתנה גוף הדבר. אלא מה? סבא עדיין לא מתיר את זה כל כך בשופי. סבא כותב, אם זה פיצוחים או כל מיני דברים כאלו, שאתה יכול לחזור ולערב את זה בחזרה, תערבב את זה עוד הפעם ותברור ביתר, רק אז הוא מתיר את זה. למה? במקרה כזה יש לי תרתי לטובותה, יש לי פה ספק סקה להקל. אני אומר, הוא תיקן את זה. ברגע שהוא ערבב ביחד, חזר לערב את זה ביחד, הוא תיקן את האיסור שהוא עשה, ואז אני אומר, יש בן איש חי שאומר שהתיקון הזה לא עוזר, אבל סבא אומר לא, לכאורה, ברגע שהוא החזיר את הכל לקדמותו, תיקן. אז יש לנו פה ספק סקה להקל. שם ההחזרה הזאת היא מועילה, וגם אם לא מועיל, שם כמו שתי הסברות שלמדנו מקודם, שלא השתנה גוף הדבר ולא אנו מעשיו, מכוח זה אנחנו יכולים להתיר. לכן, אם אתה יכול לחזור ולערב את זה, זה מותר בשופי גדול. אבל, במקרה שאתה לא יכול לערב, למשל, עשה סלט כרוב, יש הרבה אנשים שאוהבים לעשות סלט כרוב במיונז, ושמים שם גרגירי תירס. יפה? אמא, אתה שואל את הילדה שהכינה את הסלט, איך, מה עשית עם הגרגירי תירס? היא פתחה את הקופסת שימורי, ואומרת לך, שפכתי את כל המים מתוך הקופסה. יפה? זה מלאכת בורר דאורייתא. יפה? עכשיו, פה אין לי מה לעשות. מה אתה רוצה שאני אעשה? יתחיל עכשיו להפריד את כל הגרגירי תירס מתוך הסלט, ותשטוף את הכל, מה תעשה? אין פה אפשרות להחזיר את זה את המצב לקדמותו. אז כאן, סבא כותב בהליכות עולם, מעיקר הדין מותר לאכול את הסלט הזה, וטוב להחמיר. בסדר? אז פה, במקרה כזה, מעיקר הדין המאכל הזה מותר. אז אני אגיד, במקום לזרוק את זה ולעבור על איסור בל תשחית, הנה חלמה, מעיקר הדין אפשר להקל ולסמוך על הפוסקים שמתירים. אם ברר פסולת מאוכל ביד על מנת לאכול לאלתר, זה יותר קל. יש הרבה ראשונים שסוברים שהדבר הזה מותר בלכתחילה. אז כאן זה הרבה יותר קל, הנה חנמה, שנוכל גם לצרף את הראשונים האלו ולהתיר את הדבר הזה באכילה. אז יוצא לנו למסקנה, בגדול, אדם שעבר על איסור בורר בשבת, בדיעבד התבשיל לא נאסר. אותו הסלט מותר באכילה בלכתחילה. סעיף ב' כותב ברן הבורר אוכל מתוך פסולת, בידו. בדגים למשל זה משתנה גופה, לא? נה, מה פירוש? הוא בורר בדגים. נו. למה השתנה גופו? זה בגוף הדבר הוא שילה אותו, לא רק בירר. הוא פתח את הדגים והוא... זה נקרא שינוי בגופו? והוציא את ה... לא, זה לא נקרא שתנה גופו, פירושו משהו כאילו שאין לו תקנה, כאילו בישלתי. נשאלת, אתה לא יכול להחזיר את המצב לקדמותו, אבל פה זה נקרא שינוי בגופו, זה לא נקרא שינוי בגופו, כי זה הפרדתי שתי חלקים, ברעיון אני יכול להחזיר את זה בחזרה, אז זה עדיין לא נקרא שינוי בגופו. טוב, אנחנו ממשיכים על הסעיף ב', כותב מרן הבורר אוכל מתוך פסולת בידו, אני יכול אפילו לבוא ביום, נעשה כבורר לאוצר וחייב. מרן כאן מעתק לנו דברי הגמרא בשבת ע' ד' ואת הרמב״ם, והם כותבים כך, עיקר מלאכת בורר פירושו על מנת להניח. מה זה מלאכת בורר האורגינלית, מה שנקרא? אדם שיש לו חנות של קטניות, פיצוחים. אז היום ברוך השם הכל מגיע בסקים, הכל נקי, ברור, אבל בזמנם הכל בא ישר מהשדה, מביאים לך לחנות. יפה, הוא יושב בשוק עם הסקים, פותח את זה לאנשים ומוכר. מה היה להם? היה תמחוי. אתה רוצה עכשיו, נגיד, פיסטוקים, אתה רוצה שקדים, כמה אתה רוצה? 200 גרם. הוא מכניס לך
כל השקדים, 200 גרם שקדים, מכניס לך את זה לנפה, זה לא נפה, זה כברה, כן, עם מחורים גדולים, מנפה לך את זה, בורר לך את זה מתוך הפסולת, והביתה. יפה? זה, בדרך כלל, המלאכת בורר הייתה נעשית בצורה כזאת. בורר על מנת להניח, לא בוררים על מנת לאכול מיד. ולכן, ברגע שבן אדם בורר על מנת להניח, עובר על איסור דאורייתא, זה האיסור האורגינל של בורר בשבת. וזה לא משנה איך עשית את זה. גם אדם שעשה את זה עם שתי תנאים טובים, דיינו, ברר, אוכל מפסולת, ברר ביד. אבל זה היה על מנת להניח, פה הוא נפל, ופה הוא כבר נופל באיסור דאורייתא. יש חידוש גדול של המשנה ברורה בסעיף קטן ט', והוא כותב כך, אדם שברר על מנת להניח, כמו הדוגמה הזאת שהבאנו, כן, יש לו פיצוחים, שזה מעורב עם כל מיני דברים של פסולת, והוא ברר את זה לא בכלי הזה, בכברה, כן, בכברה אמרנו מה זה נפה עם חורים גדולים, שדרך לערב בזה קטניות, הוא לא עשה את זה בזה, הוא עשה את זה בקנון ותמחוי, אמרנו קנון ותמחוי זה כלי ברירה שאין דרך לברור בהם, יפה? זה נחשב לשינוי. מה הדין? הוא ברר על מנת להניח, בסדר? הוא הביא, עכשיו הוא מוכר לאנשים, נותן להם, בורר את זה בצורה כזאת ונותן מוכר. איזה איסור יש פה? איסור דאורייתא או דרבנן? זה על מנת להניח. גם ביד יפים של להניח זה אסור. איזה איסור? אותו דבר זה, גם איסור דאורייתא. רגע, מרן כתב למעלה, סעיף א', קנון ותמחוי פטור אבל אסור. קנון ותמחוי זה לא כלי ברירה. ביד להניח אסור, אז כל שקט בא קנון ותמחוי. אסור זה אסור ודאי, אני שואל, זה איסור דאורייתא או דרבנן? ביד זה איסור דאורייתא בשביל להניח כל שקט בקנון ותמחוי. רק דרבנן. רגע, למה תומו דרבנן? זה משינוי. אתה אומר זה לא כלי ברירה, זה שינוי, כמו כל מלאכות שבת, מי שעשה אותם בשינוי זה דרבנן, גם פה. מה זה? זה לא שינוי גמור אתה אומר? טוב, יפה מאוד. יש משנה ברורה בסעיף קטן ט' והוא מחדש, זה אסור מהתורה. למרות שעשה את זה בקנון ותמחוי, שזה כלים שאין דרך לברור בהם, אפילו אחרי זה איסור דאורייתא. למה? כיוון שהוא עשה את זה על מנת להניח. אז זה... עשה את זה על מנת להניח, זה איסור דאורייתא, למרות שעשה את זה בקנון ותמחוי. זה משנה ברורה. עכשיו אני אסביר את הדברים שלו. מרן כתב, מי שבורר בקנון ותמחוי, פטור אבל אסור. זה מרן בסעיף א'. נו, זה רק דרבנן. אז למה פה זה דאורייתא? יפה מאוד. התשובה היא, מרן שם דיבר שיש לי שתי תנאים טובים. הוא ברר אוכל מפסולת, וגם הוא עשה את זה לאלתר. איפה הוא נפל? הוא עשה את זה על ידי כלי של קנון ותמחוי. שם אני אומר, פה הוא נפל בפרט הזה שהוא עשה את זה עם כלי, אז אני אומר, אם זה כלי ברירה, נפה הוא כבר איסור דאורייתא, ואם זה קנון ותמחוי שזה לא כלי ברירה, זה רק איסור דרבנן כי זה שינוי. אבל כאן, כיוון שהוא עשה את זה על מנת להניח, זה לא משנה איך הוא עשה את זה. גם אם עשה את זה בקנון ותמחוי, זה איסור דאורייתא. לא בגלל הכלי. בגלל שזה להניח, וברירה על מנת להניח, יש בה איסור דאורייתא. אם כשאני בורר ביד על מנת להניח זה איסור דאורייתא, אין דרך לברור ביד. אתה ראית פעם מוכר שמוכר פיצוחים, והוא לוקח שק שלם והוא בורר ביד אחד אחד, אין דבר כזה, עושים את זה בכלים, מי עושה את זה ביד? אתה אומר, זה לא נקרא שינוי, זה שהוא בורר ביד על מנת להניח, אתה אומר זה איסור דאורייתא, נכון? כל שכן וקל וחומר קנון ותמחוי שזה איסור דאורייתא. אז יוצא פה הלכה מעניינת בהלכות שבת, בן אדם שברר ועשה מלאכה בשינוי ואפילו אחרי הוא חייב מהתורה. ולמה? כמו שהסברנו, מכיוון שיש פה זה, אלא מה? עדיין השאלה עומדת במקומה, מה הטעם? הרי לכאורה יש פה שינוי, זה לא כלי ברירה, נכון? אם זה לא כלי ברירה אז רק דרבנן, לא באמת זה דאורייתא, והתשובה היא כמו שאתה אמרת. יש ביאור הלכה בסימן תקי"ו בהלכות יום טוב, הוא הרגיש בשאלה הזאת,
והוא מתרץ תירוץ יפה מאוד, אומר זה לא שינוי גמור. מה שבשינוי, אני אומר בשבת, מלאכות שעשו אותם בשינוי זה רק איסור דרבנן, שינוי גמור. אבל כאן זה לא שינוי גמור, לפעמים דרך להשתמש בקנון ותמחוי לברירה. כשאין לי נפה וקברה, משתמשים בקנון ותמחוי. לכן, כיוון שזה לא שינוי גמור, זה איסור דאורייתא. אם יש לי שתי תנאים טובים ורק קנון ותמחוי, אז פה אני אומר שתי תנאים טובים, רק זה הבעיה, אני אומר זה שינוי לא נורא. אבל כשעושה את זה על מנת להניח, שעושה אוכל מתוך פסולת, פה אני אומר לא יעזור לי כלום, כיוון שדרך לפעמים לעשות את זה, לכן זה איסור דאורייתא. זה ההסבר של המשנה ברורה. מצאתי אחד מהראשונים בספר המכריע שהוא כותב כך להדיה, שקנון ותמחוי זה לא שינוי גמור, אבל ביד זה שינוי גמור. לכן ביד זה יותר קל, אבל בקנון ותמחוי זה לא שינוי גמור, ויש פה איסור מהתורה. זה ההסבר להלכה הזאת. עכשיו, ביד ולהניח עדיין זה דאורייתא. ספר המכריע הוא לא מדבר על ה... הוא כאילו מדבר כללי, שביד זה נחשב שינוי גמור, וקנון ותמחוי זה שינוי קצת. בסדר? הוא מדבר כללי, הוא לא מדבר על הספציפית על הדין הזה. אבל פה באמת אין הבדל בין יד לבין קנון ותמחוי, שניהם. הדבר הזה אסור מהתורה. בסדר? עכשיו ככה, יש הלכה נוספת שכותב אותה בן איש חי ברב פעלים בחלק א', והוא אומר דבר שהוא מצוי מאוד. באים אליך אורחים לשבת. עכשיו אתה רוצה להגיש לפניהם קערה של פירות. אתה בשביל להכין את הקערה הזאת בשבת, אתה בורר. יש לך במקרר כמה סוגי פירות שמעורבים אחד מהשני, ואתה בורר את סוגי הפירות. נגיד אתה רוצה להגיש לפניהם קערה של תפוזים או קלמנטינות. בסדר? שזה פירות קטנים יותר. אתה במקרר זה היה מעורב. לא, אצלך זה מחולק, אצלו זה היה מעורב. יפה. הוא עכשיו בורר, למה? להגיש לאורחים קערה מכובדת. אבל מה? הוא יודע שהם לא יאכלו את הכל. בסדר? ספק אם אפילו יאכלו חלק מזה. ברור לו שהם לא יאכלו את הכל, נכון? עכשיו, אלא מה? מפני הכבוד. לכן הוא עושה, ממלא פה קערה. עכשיו, פה ברגע שהבן אדם מגיש את זה לפני האורחים, אז מה הוא עשה? הוא ברר אוכל מפסולת. הוא הוציא רק את הקלימנטינות שהוא רוצה עכשיו לשים בקערה, ומה שהוא משאיר במקרר זה לא... לא. אוכל מפסולת נראה לכמן. סעיף הבא, מרן כותב ש... גם שתי סוגי מאכלים, מה שאתה רוצה זה אוכל, מה שאתה לא רוצה זה פסולת. יש לו דין של פסולת, למרות שהוא לא פסולת. אז מה שהשארתי במקרר זה פסולת, ומה שהוצאת זה אוכל, נכון? אז זה יפה, אז הוצאת אוכל מפסולת, זה בסדר, ביד, אבל נתת את זה לפני האורחים, והם לא אכלו את זה, אז לכאורה אין פה לאלתר. מה שהותר לברור זה על מנת לאכול לאלתר, והאורחים לא יאכלו את זה, הוא מגיש את זה לפניהם, רק... בשביל הכבוד. אומר הבן איש חי, נכון שהם לא יאכלו את זה לאלתר, אבל כיוון שיש פה שימוש לאלתר, אני מגיש את זה לפניהם כדי לכבד אותם. אם לא תביא להם פירות, הם ייפגעו, יגידו שאתה קמצן. אז אני עכשיו פה בורר פה את הפירות האלה כדי להשתמש בהם לאלתר. אז לא שימוש של אכילה, אלא שימוש של לכבד אורחים. אומר הבן איש חי, מסתבר מילתא שזה נקרא בורר פסולת, אוכל מפסולת ביד על מנת להשתמש בו לאלתר, והדבר הזה מותר. יש הרבה אחרוני דורנו שפסקו את הדברים האלו של הבן איש חי, אם זה הקף החיים, האור לציון, יש בספר האל משולש, הוא כותב שגם ניסים קרליץ פסק את זה למעשה, מנוחת אהבה גם פוסק את זה, אבל מעניין שבחזון עובדיה חולק על זה, מחמיר, והוא אומר, הבן איש חי פסק את זה מסברה, אין לו ראיה תלמודית, ולכן אי אפשר לבוא ולהקל בדבר כזה. יש בתרומת הדשן, מרן הביא אותו בבית יוסף, והוא כותב לגבי שני מיני אוכלים שנוגעים אחד בשני.
הוא אומר, מצד הסברה נראה שאין בזה איסור בורר. למה? כל מין מאכל, שתי דגים, עומדים אחד ליד השני. נכון שהם נוגעים אחד בשני, אבל הם לא מעורבים. אז מה הבעיה? אין בזה איסור בורר. מצד הסברה נראה שלא. אבל, אומר, הלכה למעשה, אני לא יקל בזה, כי אין לי ראיה תלמודית לזה. אז זה כלל בהלכות בורר. כיוון שאתה מדבר פה על דאורייתא, אתה לא יכול מסברה לבוא ולהתיר איסור דאורייתא. לכן סבא כותב, כאן שהבן ישחי פסק את זה מסברה, נכון שזה מסתבר מה שאמר הבן ישחי, אבל כיוון שאין לנו לזה ראיה, אנחנו לא יכולים לבוא להקל. זה דבר ראשון. דבר שני אומר, הוא מביא אחר כך עוד פוסקים שכתבו, לא רק שאין לזה ראיה, הפוך, יש ראיה לאסור מדברי הגמרא בשבת בדף עין ד', יש גם הוכחה מפרי מגדים, המגן אברהם, שגם הם לא למדו כך, ולכן הלכה למעשה סבא פוסק שאסור לברור מפני כבוד האורחים. בוא, עכשיו מה לעשות? פה זה הבעיה הרצינית. הסבא כותב העצה, אומר, יכול להגיש לפני האורחים כפי כבודם, אבל אחרי שהאורחים הלכו, שישב לאכול את הכל. זה העצה שהוא כותב, יביע אומר חלק יהוד. יפה? זה בעיה. זה כמובן שזה לא עצה מעשית. אז אתה תלמד להכין, אם אתה יודע מראש שבאים לך אורחים, תכין את זה מערב שבת. בסדר? זה בעיה. בסדר? זה בעיה. אז אם אוכלים, אבל עדיין אומר לא יאכלו את הכל, זה עדיין בעיה. אני נתתי, זה לא תמידי. אי אפשר לסמוך שזה לא מעורב. בעיה. אי אפשר לסמוך על זה שזה לא מעורב. לא מעורב. טוב, אז אמרתי, הוא מדבר במקרה שזה היה מעורב. אם זה לא מעורב במקרר, זה ודאי שאין לי שום בעיה. מה זה? לא מעורב כמו האפונה בתור אורס או משהו כזה. לא, אז בסוגי פירות קטנים יש בזה דין של תערובת. בעיה. איזה פירות קטנים? פירות קטנים, תפוחים קטנים, כל מיני דברים קטנים, קלימנטינו, דברים קטנים, לכאורה יש בזה בעיה, ולכן דעתו להחמיר בזה. אתה רוצה לסמוך להקל, יש הרבה אחרונים שהקלו בזה, אז כך שמי שרוצה להקל אין מזניחין אותו, אבל למעשה דעתו של סבא להחמיר. מצוין, זה מה שאמרתי, תעשה את זה מערב שבת ותבוא עליך ברכה, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, אברך אמר כשאומר.